אוקיי, אז חבר'ה, אני רוצה להכריז על משהו. חבר'ה, תקשיבו, אני עומד להכריז עכשיו על זה שיש, חבר'ה, מי שרוצה לשחק איתי, אני עומד לעשות, חבר'ה, המסע לאנריל ברילוד, וכל מי שרוצה להיות איתי במסע הזה בכמה ימים, בואו נראה כמה זמן זה ייקח לי. אני אומר לכם, אני אעלה כמעט כל יום סרטון, אני אעלה טיפה הרבה, לא בסרטון, ועד אחרי זה אני אעשה סרטונים, חבר'ה, שאני עולה ברנקים. אז חבר'ה, מי שרוצה לשחק איתי, זה השם שלי, כאן עם חבר'ה, תעצרו את הסרטון ותסתכלו, כי אני גם מחכה שתעשה סאב ולייק. יש לכם 5 שניות להירשם לערוץ ולעשות לייק. 5, 4, 3, 2, 1, מי שהצליח שירשום לי בתגובות. וכן חבר'ה, זהו השם, ותעצרו את הסרטון כדי לרשום אותו. וכן חברים, יאללה ביי.